גבירותיי ורבותיי, זהו מופע הפרידה של אחד מגדולי השחקנים של מכבי תל אביב בכל הזמנים, וכולם עומדים על הרגליים ומריעים לו בצדק רב. ערן זהבי נפרד בפעם האחרונה ממכבי תל אביב. איזה רגע מרגש לשחקן המרגש הזה. גם אנחנו מוחאים כפיים ומצדיעים ומתרגשים. לא כל יום גדל שחקן כזה במדינה שלנו. ערן זהבי נפרד ממכבי תל אביב אחרי 207 שערים ב-313 משחקים. מסדר כבוד החברים שלו עושים לו עכשיו, ואנחנו עומדים איתם ומריעים לו. איזה רגע. האם זאת הפעם האחרונה שנראה אותו על מגרשי הכדורגל כשחקן? את זה אנחנו עדיין לא יודעים.